חברים, חלק 2, כן, אני אעלה לכם 2 סרטונים ביום על אותו משחק. למה? לא ללי. טוב, לא נורא. לאותו שרת, עוד פעם אני עם בקה. אני יותר מהירה ממך גל. כן, אני יותר מהירה. למה אבל הוא נופל? יא פרוגל 3 מיליון. לא סתום. בוא נקנה ברובקס. לא. אם כבר אני אקנה את הספיד קולי. בוא נראה אם נקנה את הספיד קולי הזה. זה גם מביא דרגון. זה לזמן. נכון? כן, זה לזמן. הנה, בואי קחי את המתנה היפה שלך. רבקה. יש לי מתנה בשביל. בבקשה. אתם איזה חברה טובה אני. יאללה, בוא נרוץ. אני אסתכל בצ'אט מה היא רשמה לי. נעצור פה. תודה ממש. אין בעד מה? למה זה רשם לי היא לא יודעת שהיא משתתפת בסרטון. כאילו היא כן יודעת, אני רשמתי לה. תראו איזה יופי. רוצה להיות בסרטון.